בסרטון הווידאו הזה נראה לך כיצד להשתמש בוואטסאפ מייגרייטור כדי להעביר את היסטוריית וואטסאפ שלך מאייפון לאנדרואיד. תחילה, חבר את האייפון שלך למחשב האישי או למק שלך והפעל את אייטונס. לחץ על צלמית האייפון שלך, ודא שתיבת הסימון Encrypt Local Backup אינה מסומנת ולחץ על Backup Now. לאחר מכן, הפעל את הדפדפן שלך, עבור ל-whatsappmigrator.com, הורד את אשף ההתקנה של iBack Viewer והפעל אותו. בצע את שלבי ההתקנה, ועם סיום התהליך, הפעל את התוכנית. בחר את המכשיר שלך ולחץ על הצלמית Raw Files. עבור למצב תצוגת עץ. מצא בצידו השמאלי של החלון את התיקייה עם השם המסתיים ב-whatsapp.share, ויצא ממנה את הקובץ chatstorage.sqlite. אם ברצונך לייבא גם את המדיה שלך, את השלבים שלעיל כדי לייצא את תיקיית המדיה. לאחר מכן, חבר את טלפון האנדרואיד שלך למחשב, והעתק את התיקייה מדיה ואת הקובץ Chat Storage לתיקייה Download שבו. באפשרותך גם להשתמש בדרופבוקס, בגוגל דרייב, או פשוט לשלוח לעצמך הודעת דואר אלקטרוני עם צרופות. אנא הסר את התקנת וואטסאפ. לאחר מכן, התקן את וואטסאפ מייגרייטור מחנות גוגל פליי. פתח את האפליקציה, ודא שוואטסאפ מייגרייטור גילתה את גיבוי הנתונים ולחץ על הכפתור פליי. בתוך מספר שניות בלבד, היסטוריית הצ'אט תועבר לסמארטפון האנדרואיד שלך. כעת, עבור לגוגל פליי, התקן את וואטסאפ, הפעל אותה על ידי הזנת מספר הטלפון שלך ולחץ על שחזר. זהו זה. היסטוריית הצ'אט של וואטסאפ וקובצי המדיה יועברו בהצלחה לסמארטפון האנדרואיד שלך. החלפת מכשירים נעשית בקלות עם וואטסאפ מייגרייטור.